והאינטרס הראשון, והאינטרס השקרי הראשון של האדם בתהליך חיפוש האמת שלו, הוא הרצון של האדם להישאר קיים כישות שהיא נפרדת מכל שאר הישויות. יפה. אז תהיה מודעת לזה. זאת אומרת שכל זמן שיש לך עדיין אינטרס להישאר קיימת כישות נפרדת, ואת לא מוכנה לגמרי להיעלם מהמפה, למרות שיש מלא אנשים שאומרים כן, כן, אני מוכן להיעלם, שהוא יגיע לרגע האמת, הוא יחשוב, רגע, אני בטוח שאני רוצה להיעלם, אולי יש לנו אופציה, חייב להיעלם. זה לא, למרות שאני יודע, רגע, אני כבר לשם. אני רק אומר, צריך להתבונן בזה. כי חיפוש אמת אמיתי אמור להתחיל בנקודת ההתחלה, שהיא הבירור המוחלט של האדם את המהות היש והן. את מהות היש והן. שעל האדם לברר באופן מוחלט מהי מהות היש והן שיש במציאות שלנו. מה זה אומר? חיפוש אמת אמיתי אמור להתחיל בנקודת ההתחלה. בן אדם שמחפש את האמת אומר, מה אני צריך לחפש? מאיפה להתחיל? חיפוש אמת אמיתי אמור להתחיל בנקודת ההתחלה. כאילו, אתה מחפש את האמת, אתה רוצה את האמת, אתה צריך להתחיל בהתחלה. מה ההתחלה? שהיא הבירור המוחלט של האדם את מהות היש והאין. במקום לברר דברים, תברר מה ההבדל, מה זה יש ומה זה אין. לפני שאתה מתחיל לרוץ, לברר כל מיני דברים. קודם כל תבדוק מה זה יש ומה זה אין. את שואלת, האם אני קיימת? אבל מה ההבדל בין קיימת ללא קיימת? בתכלס, אתה מניח שיש הבדל בין יש לאין, ואז אתה אומר, טוב, אז רגע, זה יש או אין, אני גוף או נשמה, אבל לא אין הבדל בכלל. אבל פה, מה זה אומר? החיפוש אמת אמיתי אמור להתחיל בנקודת ההתחלה, שהיא הבירור המוחלט של האדם את מהות היש והאין. אתה קודם כל אמור לברר מה המהות של היש ומה המהות של האין. עד שלא תבין מה ההבדל בין יש שולחן ואין שולחן, מה זה אומר יש שולחן, מה זה אומר אין שולחן, מה זה? מה ההבדל ביניהם? עד שלא תבין מה ההבדל בין יש שולחן לאין שולחן, לא תוכל להבין מה משמעות השולחן, לא תוכל להבין מה תכלית השולחן, לא תוכל להבין, בן אדם אומר למה אני חי, עד שאתה לא מבין מה ההבדל בין חי למת, איך תבין למה אתה חי? קודם תשאל, האם יש הבדל בין חי למת, אחר כך תשאל למה אני חי. בן אדם שואל, למה העולם קיים? למה העולם קיים? אבל האם יש הבדל בין העולם קיים להעולם לא קיים? כי אם אין הבדל, אז אין שאלה. למה אין הבדל אבל? אני אמרתי שאין הבדל. אמרתי, אם אין הבדל, לא אמרתי שאין. בספר במקומות אחרים כתוב שאין. אבל אני עכשיו אומר, אבל אנחנו עכשיו לא מדברים על זה. אם אין הבדל, אז אין שאלה למה קיים העולם. כי אין הבדל בין קיים ולא קיים. ולכן, לפני שאתה מחפש מה הסיבה שיש עולם, תשאל, רגע, יש הבדל בין יש עולם ואין עולם? שלא יגיד לי, למה שאני אשאל כזה דבר? עכשיו, למה בן אדם לא שואל את זה? כי אם אין הבדל בין יש לאין, אז גם אתה לא קיים. בן אדם מאוד לא רוצה לגלות שאין הבדל, כי אם אין הבדל בין יש לאין, אז גם אתה נעלמת. שם? שם? באזור. זה בשאלות האלה של היש והאין. אז מה?